וואנטה במבה? וואנטה טו במבה? נעם. אתריו הבמבה? פויה. פויה מיצי. פויה. פויה. מיצי תקרא לה. מיצי, מיצי. רוצים גם? כן, אתם שרואים אותה. קחו במבה. לא טעים, מה זה? זה אוסם? ככה. מה אתה מחלק במבות לאנשים? אני פחות נדיב. ומה אני? אתה לא רוצה להגיד לך. טוב. מתנהג כמו גולה. יכול להיות יחנקו עם זה. במבה אחרונה, מה אני עושה איתה? לא יודע. היית במבה, מדהימה פשוט, אני... עוף מוכר. אל תחלק להם במבות. רק אני מחלק. רק אני. קחו גם את השקית.